אני לא מאמין שיש הרבה שיודעים שגן הקואלות מוקדש לזכרם של ארבעה ספורטאי מכבי אוסטרליה אשר נספו באסון המכביה. אז כדאי גם לשטוף ולנקות את לוח הזיכרון. גם זה ליקוי שצריך לטפל בו. רבותיי, עשו לעצמכם בקרה. קחו לכם מבקר פנימי, אחד מהמנהלים. ואם הוא לא יודע לעשות את עבודתו, תיקחו יועץ חיצוני. לא אותי, אין לי צורך בעבודה. אני מלא מלא מלא. אבל תעשו את זה.